רושם שאתם פה לומדים את המדרש שלכם, בישיבה שלכם. העיר שדרות חוזרת לעצמה. אנחנו תפילה שכל היישובים יחזרו לעצמם. תפילה שקדוש ברוך הוא יחזיר גם את כל היישובים ואת התושבים ואת השבויים. הקדוש ברוך הוא ייתן את הכוח לעם ישראל להכות באויבינו. ולכבוש את ארצנו, וירשתם אותה וישבתם בה. בשבת סיימנו את מסכת אבות. ממש במשפטים האחרונים של מסכת אבות נאמר, אין כבוד אל התורה. אין כבוד אל התורה שנאמר, כבוד חכמים הנחלו. זאת אומרת שהתורה היא כולה כבוד. מצאנו באמת שחג השבועות הבא עלינו לטובה, הנושא שלו זה שיש לנו המון כבוד. התורה באה, ברגע שהתורה הגיעה אלינו, נהיינו מכובדים. הגמרא מספרת על רב יוסף. רב יוסף האמורה היה צנוע מאוד. חכמים מספרים שהיה צנוע וענוותן. בסוף מסכת סוטה כתוב שמאז שרבי יהודה הנשיא נפטר, בטלה הענווה. אומר רבי יוסף, אל תגיד, הנה אני פה עדיין נמצא. יש עדיין ענווה בעולם. היה תמים מאוד. אדם מאוד תמים וצנוע וענוותן. ורבי יוסף הצנוע הזה אומר למשרת שלו, לקראת חג השבועות, לך תכין לי בשר משובח, תקנה לי את הבשר הכי טוב בשוק. למה? אלמלא היום הדקה גרים, כמה יוסף פיקה בשוקה. אלמלא חג השבועות, אז לא היה לי שום כבוד, הייתי עוד איזה אחד יוסף. בזכות חג השבועות קיבלתי הרבה כבוד. אז תכין לי סעודה משובחת. חג השבועות זה החג שנתן לנו כבוד. ולכן בהלכה, גם אם בחגים אחרים מותר לאדם לעשות כולו להשם בלי לעשות סעודה, בשבועות לא. בשבועות כולם מודיעים שצריך שיהיה סעודה חשובה. למה? לכבודכם. סעודה לכבוד עם ישראל. כמו שאומר המשך חוכמה, בפרשת אמור, שחג השבועות זה חג לכבוד ישראל. כך גם מצאנו בפרשת פנחס. התורה עוברת על הקורבנות של כל החגים, בעזרת השם נקרא את זה במפטיר של שבועות בבוקר. ביום החמישים, חג הביקורים, בקרבכם מנחה חדשה להשם בשבועותיכם. איזה מילה זאת שבועותיכם? אין אף חג ככה. אין חג סוכתכם, חג מצותכם, אין דבר כזה. אין יום כיפורכם, רק שבועות. שבועותיכם, זה החג בשבילכם, זה החג שלכם. זה החג שבו הקדוש ברוך הוא בא לכבד אותנו. ירד ממרומים, עם כל צבא שמיים, עם כל המלאכים, ולקח את התורה העליונה, יקרה, שקדמה לעולם, חמדה גנוזה, שאין יקר ממנה, והביא לנו. בא לכבד אותנו. לכן חג השבועות זה חג שהוא כולו כבוד. הקדוש ברוך הוא בא לתת לנו כבוד. אנחנו רוצים קצת להבין
את הביטוי הזה, אין כבוד אלא תורה. מה זאת אומרת? שהתורה באה לתת לנו כבוד, שהתורה באה לכבד אותנו. כבוד זה ערך, שיש למשהו ערך בחיים, זה נהיה מכובד. דבר חסר ערך, לא מכבדים אותו, לא משנה, זורקים אותו. דבר יקר ערך, שיש לו חשיבות, משמעות, שומרים אותו, מכבדים אותו. החיים שלנו, ילמלא תורה, הרבה דברים בחיים שלנו לא להם ערך, היו סתמים. הרבה פעולות שאדם עושה בעולם הזה, סתם עושה. מה הוא אוכל, מה הוא שותה, מה הוא מדבר, סתם. ברגע שניתנה תורה, פתאום נהיה ערך לכל דבר. זה מצווה, זה מעשה חשוב, זה אל תעשה, כל דבר נהיה לו ערך, כל דבר נהיה לו משמעות. בהרבה פרטי החיים שלנו, הם הפכו מחיים סתמיים לחיים מלאי ערך, מלאי עניין. זה נקרא שהחיים שלנו יהיו מלאי כבוד. כבוד מלאי משמעות. זה לא רק החיים שלנו. הרבה דברים, הרבה חפצים, הרבה חומרים, הרבה דברים שסובבים אותנו, פתאום קיבלו ערך. קיבלו גם משמעות. כשהתורה מאירה לעולם, מאיר הארץ מכבודו, היא פתאום ממלאת את החיים שלנו בהמון משמעות וערך. החיים שלנו נהיים מכובדים. מעגלים, מעגלים של כבוד. איך מתכוננים לחג השבועות? תורה לימדה אותנו שהדרך להתכונן לחג השבועות זה לספור שבועות, כשמו כן הוא, לספור. ספרתם לכם. עכשיו ספרנו, סיימנו את הספירה. ספרתם לכם, סופרים, סופרים. למה זה מכין אותנו לחג השבועות? חג שהוא כולו שבועות, שהוא כולו תוצר של הרבה שבועות שסופרים. שבעה שבועות. למה זה מכין אותנו לחג? התורה באה לגרום לחיים שלנו להיות מכובדים, כלומר, שכל יום ויום פתאום נהיה מכובד, נהיה בעל ערך. אדם חי את החיים שלו בלי תורה, חס ושלום, אז מה עבר היום? היה ככה, היה ככה, כל יום, סתם, אתה יודע, החיים עוברים, הימים עוברים. על ידי התורה, לכל יום יש ערך. כמה מצוות עשית היום? מה למדת היום? כמה ברכות ברכת? על איזה דברים התגברת? על איזה מידות שמת? איזה יום מלא וגדוש ערכים? אין יום בלי כבוד, כל יום הוא חשוב. כל יום משמעותי, הזמן יקר, בעל ערך. אין סתם זמן שעובר. אנחנו ספרנו כל יום. ככה מתרגלים אל המסר של התורה. איך אתה מתרגל לתורה? אתה מתרגל לכבד את הזמן שלך. לכבד כל יום. לכבד כל שבוע. זה חשוב, אתה יודע מה היה השבוע הזה? כמה דברים עשינו. זה מטרת התורה. להרים את החיים שלנו שיהיו מלאי כבוד, מלאי משמעות. כשאנחנו מכבדים את עצמנו, כשמכבדים את הזמן שלנו, כשמכבדים את המעשים שלנו, את הדיבורים שלנו, אנחנו הולכים ומגלים סודות. הסודות מתגלים על ידי הכבוד. והכבוד הוא הדרך לגלות סודות. יש קשר הדוק בין כבוד לסוד.
כמו שכותב הרב קוק בספרו ישראל ותחייתו, אורות ישראל ותחייתו פרק י"ג, תכונת סוד השם ליראיו. יש פסוק בתהילים, סוד השם ליראיו. אומר הרב קוק, מה זה סוד השם ליראיו? זה מה שמלמד את הכבוד שאתה רוכש לכל דבר בעולם. יש קשר עמוק בין כבוד לסוד. התחלת לכבד את הימים, כל יום הוא חשוב. אז תראה מה קרה, בגלל שכל כך אתה מכבד את היום, אתה ברך כל יום, היום סופרים, היום כך וכך לעומר, אז פתאום מתגלה שכל יום יש לו ערך. אז פתאום מתגלה הסוד, כולנו נהיים בעלי סוד. היום הזה מלכות שבמלכות, שלשום היה זה, אתמול היה יסוד שבמלכות, יום לפני כן נצח שבעוד, פתאום נהיינו כולנו מקובלים. כל יום הספירה של זה, הספירה, מה זה סודות? איך התגלה הסוד של היום? כי כיבדת אותו. התייחסת אל היום בכבוד, אמרת, היום הזה הוא לא סתם. התייחסת אליו בכבוד, התגלה לך הסוד שלו. היום הזה, אל תחשוב, הוא לא סתם יום. זה היום הזה חסד של גבורה. היום הזה זה משהו אחר, זה נצח שם, כל יום הוא יוחד במינו. על ידי הכבוד, מתגלים הסודות. זה נכון ביום, זה נכון בכל דבר. אומר הרמב״ם, אדם לומד תורה, קורא את הפסוקים. אז יש פסוקים שהוא מכבד. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. פסוק מכובד. ואהבת לרעך כמוך. באמת פסוק יפה, מכובד מאוד, חשוב הפסוק הזה. אבל אז הוא מגיע לפרשת וישלח, למשל, וקורא, תמנע הייתה פילגש לאליפז. נו באמת, זה פסוק לא מכובד. מה אנחנו קוראים בתורה, דברים שטויות כאלה. תמנע הייתה פילגש אליפז, מה מעניין אותי פילגש של אליפז? איך קראו לה? מה זה? מה זה הדברים האלו? מה עשו? בתוך ספר תורה, ככה כותבים. אומר רבם, אתה עלול לא לכבד את התורה. אתה יודע ממה זה נובע? שאתה שכחת שיש בפנים סוד. אם אתה תכבד את התורה, תגיד, לא יכול להיות שיש פה מילה מיותרת. לא יכול להיות שיש פה פסוקים סתם. אתה תכבד את התורה, תתאמץ, אתה תגלה, אומר הרמב״ם, שבכל מילה, בכל פסוק יש נפלאות, חוכמות עצומות, נסתרות. ממה זה נובע? שאתה מכבד. כבוד תורה הוא המפתח ללימוד התורה. אתה מכבד כל מילה, אתה מגלה סודות. אתה מתחיל, אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא שיפתח לך את העיניים, גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. אתה מחפש ועמל למצוא. רבי עקיבא כולו כבוד תורה. אומר גמרא בסוף סוטה, מי שמת רבי עקיבא בטל כבוד התורה. מה זאת אומרת שרבי עקיבא הוא כבוד התורה? שכשהוא נפטר בטל כבוד התורה. רבי עקיבא היה לו כבוד כזה גדול לתורה. הוא היה על כל אות. הוא אומר, זה לא סתם האות הזאת. הוו הזאת, למה היא נכתבה? היה דורש. וו, יוד, אותיות, יתרות, לא יתרות. כל דבר, חסרות ויתרות, היה דורש מזה דרשות. היה לומד מקוצו של יוד, תילי תילים. כי מי שמכבד, מתגלה לו הסוד. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה כדי שנכבד, נתרגל לכבד אותה ולגלות את סודותיה. נכבד את מעשינו, נכבד את חיינו, נגלה את הסוד שתמצא בתוכנו. אדם שמכבד את מעשיו, את דרכיו, את דיבוריו, את מחשבותיו, שומר את התורה, מכבד את עצמו, הוא לאט לאט מגלה את הסוד שלו. הוא מגלה את הנשמה שלו, את צלם אלוהים שבקרבו. אותו דבר כלפי הזולת. כשאדם מכבד את הזולת, אומר, רגע, מה יש באדם הזה? מה יש לו? מה העניין שלו בעולם? שמה הוא נמצא פה? אתה
אתה מכבד אותו, אתה תמצא את העניין שלו. בשביל מה הוא נמצא פה? וזה אורו של משיח, כותב הרב קוק. והייתה מנוחתו כבוד, נאמר על המשיח. שהיה הוא יהודה א'. כשיבוא מלך המשיח בעזרת השם, כל אחד יבוא לפני מלך המשיח, מלך המשיח יכבד אותו. מה זאת אומרת יכבד אותו? מלך המשיח ינסה לראות מה, מי אתה? מה הנשמה שלך? מה התפקיד שלך? ושמע הקדוש ברוך הביא אותך לעולם? אני אספר לך מה הכבוד שלך, מה הסוד שלך. וכל אחד יקבל ממלך המשיח אור. עכשיו אני יודע מי אני. יבוא אליו כל העמים, כל היצורים, לקבל את הערך שלהם. זה כוחה של התורה. הקדוש ברוך הוא ברוב ענוותנותו ירד אלינו בשביל לתת לכל אחד ואחד כבוד. שהחיים שלנו יהיו משמעותיים, לא ריקים. תדע לך כמה אתה חשוב, אומר הקדוש ברוך הוא. כל תפילה שאתה מתפלל, אתה לא יודע כמה היא חשובה. כל מעשה שאתה עושה, המצוות רואים, אתה יודע, זה חשוב מאין כמותו. כמה ערך הקדוש ברוך הוא נותן לנו בזה שהוא נתן לנו את התורה. כמה הוא הביא לנו כל כך הרבה כבוד. ואנחנו הולכים בדרכו של הקדוש ברוך הוא ומכבדים. שבועות בבוקר, אחרי קריאת התורה, יש הפטרה. הפטרה הכי סודית של השנה. אולי בגלל שכולם עייפים, אמרו יאללה, נכניס את ההפטרה הזאת, אף אחד לא ישאל שאלות. זה פרק א' של ספר חזקאל, זה מעשה מרכבה, זה הדבר הכי סודי בתנ"ך. כולם קוראים, מסכימים, כן, כן, מה שתגיד רק כתב. לא, צריך להסתכל טוב, זה פרק סודי מאוד. מה הנושא של ההפטרה הזאת של יחזקאל פרק א'? מראה כבוד השם, זה הנושא של ההפטרה. יחזקאל אומר, אני רואה עכשיו את כבוד השם, ברוך כבוד השם ממקומו. נסתכל על כבוד השם, ורואה יחזקאל, שכבוד השם יש בו ארבעה חלקים. ככה הוא רואה. ארבעה עולמות. מדרגה ראשונה, אופנים. אופנים הם קרובים אלינו, קרובים לאדמה. מדרגה שנייה, חיות הקודש. מדרגה שלישית, כיסא. מדרגה רביעית, על הכיסא, דמות אדם. מי הכי מכובד? האדם. הקדוש ברוך הוא ברא את האופנים ואת חיות הקודש ואת הכיסא. אתה יודע בשביל מה כל המרכבה? בשביל לכבד אותך בן אדם, בשביל לתת לנו ערך, ששאנחנו נהיה מלאי משמעות. הקדוש ברוך הוא בא לתת לנו תורה וכל הנהגת השם, כל המרכבה, זה הכל בשבילך, שכשהחיים שלך יהיו מלאים, מלאים משמעות. שלא יהיה סתם, לא יהיה שום דבר סתמי בחיים שלך. הכל יהיה מלא, מלא, מלא וגדוש, צבע. זה מה שעושות המצוות. זה מה שעושה התורה. מכבדת אותה. מרימה את ערכנו. זוקפת את קומתנו. וחג השבוע. זאת שמחה גדולה כל כך, שאנחנו נפעמים, עומדים ככה ושבים, קורא בחובה, מכבד אותה. בלי סוף. מלמד תורה לעמו ישראל. נותן התורה. איזה כבוד השם נתן לנו, לקח את התורה שלו, שהיא שלו, תורת השם. הביא אותה לנו, ואמר, אתם מחליטים עכשיו. איזה כבוד. אתם מחליטים. מה שאתם תחליטו, מקובל עליי. מי אנחנו? לקחת את התורה, יקרה, אתם מחליטים. אתם תשבו בבית הדין, מה שאתם תפסקו, אני איתכם. מתי שתחליטו שהגיע חג, אני איתכם. בקרב אלוהים ישפוט, אלוהים ניצב ועדת אל. מה שאתם תגידו, אני איתכם.
תעשו הצבעה בבית הדין, מה שתפסקו הלכה, אתם מחליטים. איזה כבוד השם נתן לנו. אתם תגידו סברה, תתקנו תקנה, תגזרו גזרה, אני איתכם. מאיפה כל הכבוד הזה? אנחנו מתרגשים, נפעמים, לא מאמינים. אומר הרמב״ם באיגרת תימן, תדע לך שבגלל זה אומות העולם שונאים אותנו. הרי זה לא חדש. הרמב״ם לפני כמעט 900 שנה נאלץ לברוח מספרד, כי האסלאם הקיצוני, יש דבר כזה שקוראים לו אסלאם קיצוני, אם אנחנו לא שמענו עליו עד היום, רודף ושורף ושוחט וטובח מי שלא מתאסלם. כל פעם מחליפים שם. אז קראו להם אלמוהדים, ככה קראו להם בזמן הרמב״ם. כל פעם מחליפים שם אחר. רדפו שמה, הרמב״ם משפחתו נאלצו לברוח מספרד, ברחו למרוקו. גם שם רדפו אותם האלמוהדים, את כל היהודים, טבחו, שחטו. מי שלא הסכים להתאסלם, מה עשו לו? הרגו אותו. הרמב״ם נאלץ לברוח עם המשפחה שלו ממרוקו עוד. ואז כשהוא הגיע למצרים נודע לו שבתימן גם שם מציקים ליהודים. לא חדש, התימנים גם מציקים. מה עשינו להם? הייתי בשבוע שעבר לפני אלה, אמרתי להם, מה עשיתם? מה עשיתם להם אתם? למה הם מסתכסכים איתכם? מה? תנגתם יפה. מה עשינו לכם? גוזרים גזרות, אומר הרמב״ם, על היהודים בתימן, גוזרים עליהם גזרות, האלמוהדים, שגים אותם. כותב הרמב״ם איגרת תימן, ומאז תחילת המלחמה, באמת, לא בגלל שאנחנו יכולים לתת ציון למישהו, אנחנו אומרים בכל מקום ללמוד איגרת תימן. כולם ללמוד איגרת תימן, לשונו של הרמב״ם, לשון זהב, כל אחד יכול להבין דברים עוצמתיים. כל יהודי ויהודי, כל אחד בשיעור, אמרתי לכולם, גברים, נשים, ילדים, כולם לקרוא איגרת תימן. איזה חוזק, איזה גבורה של הרמב״ם. הנשר הגדול, מנהיג של עם ישראל. אומר הרמב״ם לקהילת תימן, אתם יודעים למה הם רודפים אחרינו? למה הם שונאים אותנו? למה הם טובחים הם והנוצרי והיווני והרומאי? מה עשינו להם? אומר הרמב״ם, הם מקנים בנו שהשם כיבד אותנו ורק אותנו הוא כיבד ונתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו ורק לנו. הם יודעים את זה, שרק לנו יש את האמת. הם יודעים שרק לנו יש תורת אמת ולהם אין שום דבר ביד. אומר, מה יש להם ביד? כלום. לא קיבלו תורת אמת. הם לא קיבלו שום דבר מהכבוד הגדול שהשם נתן לנו. הקנאה מוציאה אותם מדעתם. האמת, אומר רמב"ם, הם כועסים על הקדוש ברוך הוא. אבל אין להם אומץ. אז הם שונאים אותנו. כי מה יש להם? כלום. משתחווים לאבל וריק. מתפללים, מתפללים, נו, מה יצא מהתפילות שלכם? נהייתם יותר צדיקים? נהייתם יותר טובים, יותר טהורים? נו, מה יצא מכל הדת שלכם? מה? נהייתם יותר ישרים, יותר ראויים? מה יצא? לא צריך כלום. כי אך שקר נחלו אבותיכם. שקר, ואין בו הבל ואין מה מועיל. הם יודעים את זה, הם רואים מה יצא, מה יצא, כבר אלף שנה, איסלאם, כלומר, מה יצא לכם מזה? איך אתם נראים? מה? אתם צדיקים? מה יצא ממכם? מה? גבורה? מה? שום דבר. כי זה הכל שקר. הם אכולי קנאה, כי הם רואים עם ישראל. כי עם ישראל, תראה, התורה מביאה להם כבוד, תראה איזה עם. תראה איזה מידות טובות. תראה איזה עם מלא תוכן, מלא נשמה, מלא ערך. מלא קדושה, הם רואים מה התורה עושה לנו. מה התפילה מרוממת אותנו. זה עם אמת, זה חיי עולם, באמת הם זוכים. עם ישראל, הם מקנים בנו.
הר סיני ירדה שנאה לאומות העולם, הר חורב ירדה עד חורבן, הם מרגישים את זה. לפני 1,000 שנה, בחג השבועות, במסעי הצלב עשו טבח גדול בכמה קהילות יהודיות בגרמניה. באמצע שעה חג השבועות טבחו יהודים, הקינה אכלה אותם, השנאה אכלה אותם. כמה שנאה, כמה קינה לעם ישראל, הכל בגלל שיש לנו, אנחנו זכינו לתורה, שאותנו הקדוש ברוך הוא חילת. אומר רמב״ם, לא לפחד, לא לפחד מאף אחד מהם. אומר הרמב״ם, תקשיבו טוב, אומר לקהילה היהודית בתימן, אם תקשיבו לי, תכנסו את כל הקהילה ותעשו שחזור של מעמד הר סיני, תעשו כאילו עוד פעם מעמד הר סיני לעצמכם. תעמדו כולם ותגידו בקול רם, נעשה ונשמע, ותגידו את 10 הדיברות, ותחזרו על הכבוד הגדול שזכינו, שלנו, רק לנו דיבר השם, רק איתנו דיבר. תחזקו את האמונה שלכם במעמד הר סיני, וזה יחזיק אתכם. כך אומר רמב"ם לקהילה בתימן, זה ייתן לכם את הכוח, כי מעמד הר סיני זה מקור התוקף של עם ישראל, שרק בנו בחר השם. כותב הרב קוק באורות התורה, שמעמד הר סיני יותר ממה שהוא מעיד על גדולת התורה, הוא מעיד על גדולת ישראל, כי רק אנחנו זכינו. הקדוש ברוך הוא לא שמח על אף אחד, רק עלינו הוא שמח, הוא בטח רק בנו. איזה כבוד הוא נתן לנו שאנחנו רואים לתורה, נתן לנו לפסוק, להכריע, לברר, ואין כלום, אין להם שום כלום. הקדוש ברוך הוא לא נתן להם כלום. משל למה הדבר דומה, אומר המדרש, לא עשה חן לכל גוי ומשפטים בא לדאום. משל, אומר המדרש, משל למלך שיושב בסעודה ואוכל. מגיע שר, אני יודע, שר האוצר, אומר המלך, בוא תיקח, הנה יש פה כך, תאכל, תכין עצמך, צלחת, תאכל. מגיע השר, אני יודע, המשפטים, יושב, אומר המלך, כך תיקח לך משהו לאכול. מגיע הנסיך, הבן של המלך, והוא רואה שלכל אחד מהשרים יש צלחת עם קצת אוכל. אמר לו המלך, מה אתה רוצה? אתה גם רוצה צלחת עם אוכל? אמר לו הנסיך, לא. אז מה אתה רוצה? אני רוצה מהצלחת שלך, אתה אבא שלי, אני רוצה מהפה שלך, תביא לי מתוך הפה שלך את האוכל. אומר המדרש, לכל אומות העולם הקדוש ברוך הוא לא באמת מדבר פה אל פה את הנשמה שלו, נתן להם כל מיני קצת חוכמות, קצת דברים. לנו, לעם ישראל, אנחנו בנים שלו, איתנו מדבר ממש פה אל פה, אדבר בו, ישקן עם נשיקות פיו. הוא נותן לנו מהאוכל שלו, מהצלחת שלו, מנשמתו, מנפשו. אנוכי, אנא נפשי כתבית יעבית, את נפשו הקדוש ברוך הוא נתן לנו בתורה. זה אף אחד לא זכה. לכל העמים נתן להם כל מיני, להם קצת חוכמה פה, קצת חוכמה שם. את נפשו, את הפנימיות שלו, נתן רק אנחנו בנים של השם. רק לנו נתן. איזה כבוד קיבלנו. כבוד חכמים ננחי. אין להם ארץ מכובדת כמו ארץ ישראל שלנו. אין להם קדושה משה, אין להם כלום. אשר קדישנו מצוותיו, רק לנו יש קדושה במצוות. אנחנו לומדים מזה גם לנהוג ככה אחד כלפי השני. חלק מקהילות ישראל קוראים מגילת רות. אנחנו רואים מגילת רות
איך מוהגים כבוד. בועז היה גדול הדור, היה עשיר, כל השדות שלו, היה שופט, הולך בשדה, הוא רואה את רות המואביה, גיורת. מרום מעלתו יורד עד אליה לתת לה כבוד, לתת לה ערך, מחיה אותה. אומר לה, תראי, יש לך ערך גדול מאוד. את כזאת, אומר, משבח אותה. ובדיוק מנהגו של הקדוש ברוך הוא, שלגדל את כבודו של כל אחד ואחד מישראל. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו. לעזור לכל אחד מישראל למצוא את הערך שלו, את הסוד שלו, את התפקיד שלו. שלא לזלזל באף אחד, אל תהי בז לכל אדם. וזהו מכובד המכבד את הבריות. מתן תורה, מעמד הר סיני, בא לחזק אותנו איך צריכים לכבד את התורה, את עצמנו ואת זולתנו. זה סוד. ברגע שמתחילים לכבד, מגלים סודות. מגילת רות מסתיימת בסוד, במגילה סודית. כי כיוון שהמגילה הזאת שואפת לנושא הכבוד, בועז מכבד את רות, רות מכבד את נעמי, נעמי מכבד את רות, כולם מכבדים אחד את השני, שואפים אל הכבוד. ומרוב שמחפשים כבוד, מחפשים ערך לכל אדם, לכל עניין, מתגלה סוד. סוד. המגילה מסתיימת בסוד. מה הסוד? בועז אומר בפרק ד' לפני כל זקני בית לחם וכל אנשי העיר. גם את רות המואביה לקחתי לי לאישה, אני מתחתן עכשיו עם רות המואביה, אשת מחלון. אשת מחלון. לפני שהתגיירה, כשהייתה גוי, הייתה נשויה למחלון הזה שירד מהארץ והתבולל והתחתן עם גויה. ואני עכשיו מתחתן איתה להקים שם המת ולא יקרא את שמו מישראל. זה סוד. אני עכשיו מתחתן עם רות. וזה שאני מתחתן עם רות, זה יעזור לגאול את הנשמה העבודה, השכוחה של מחלון הזה, שהוא מת בנחר בארץ מואב, כיהודי מתבולל, יורד מהארץ. צריך לגאול את הנשמה שלו, זה דבר מסתורי, סודי. אנחנו נוליד ילד והילד הזה יקרא על שמו. מה זה הסודות האלה? איך גואלים נשמה של מישהו שמת והוא חוטא ורשע, ואיך פתאום, מה זה הסודות האלה? זה סוד. כי מלאים כבוד. כשאתה רוצה לכבד, אתה אומר, אני רוצה לכבד, לכבד למצוא את הערך שלו, אני רוצה לגאול אותו. את הנשמה הזאת, העבודה, כן, בוא נגאל אותה, בוא נמצא את העניין שלה. אז אתה מגלה סודות. אז מגילת רות מסתיימת בסוד. בועז ורות מתחתנים, בשעה טובה, ונולד תינוק. וברגע שנולד התינוק, הם נעלמים. לא תמצאו אותם. נעלמים. איפה התינוק? אצל נעמי. אלי לא אמא שלו, ואפילו לא סבתא שלו. אבל זה תינוק שלה. בן יולד לנעמי. ככה כתוב. מה זה בן יולד לנעמי? אמא שלו זה רות. אבא שלו זה בועז. נעלמו. באו לעשות סוד. באנו להוליד פה ילד, והוא בעצם כאילו הילד של נעמי, ועכשיו הוא כאילו הבן שלה. מגיע ברית מילה, הם נעלמו. אז מי יקרא שמו בישראל? איפה אבא? איפה אמא? הלכו. אז מי קורא שם לילד? השכנות. ככה כתוב. ותקראנה השכנות שם למור. קוראים לו השכנות, עושות כינוס של השכונה. איך נקרא לילד? תקראות לא עובד. איזה סודות זה? אבא ואמא התחתנו כלהודיד ילד שהוא לא כאילו אומרים זה שלנו, זה לא שלנו, מעבירים אותו לנעמי וזה כאילו הבן שלך ממשיך אותו. זה דברים סודיים. זה כבוד.
שמתחילים להתקבל, לחבל, מגלים סודות. אותו דבר כותב הרמב״ם בשני מקומות. הזכרנו מקום אחד, הקדמה לפרק חלק. מקום שני, בהקדמה למשנה. אומר רמב״ם אותו דבר באגדות חז"ל. אדם קורא אגדות בגמרא, אגדתות, נראים אגדות לפעמים ממש מוזרות, תמוהות, כל מיני דברים, כל משפטים לא מובנים, סיפורים מוזרים, דברים, מה חז"ל רצו לספר לנו פה. אומר הרמב״ם, אל תזלזל, תכבד, תכבד מאוד, ואם תכבד מאוד, אתה תגלה את הסוד. כי בכל אגדה ובכל מדרש ובכל סיפור יש סודות עצומים. אבל זה הכל מתחיל מזה שאתה מכבד. אם אתה לא תכבד, זה עדות עליך, שאתה אדם שטחי, שאתה אדם עם עיניים קטנות, שאתה לא מבין, אתה לא מבין מה זה עומק. תכבד. אל תלעיג על דברי חכמים. תתבונן טוב, כל מדרש, אומר רמב״ם, זה דברים עצומים. אל תזלזל באגדות. אומר הרמב״ם, זה אחד המטרות שבשבילם נכתב התלמוד. בשביל ללמד אותנו סודות התורה דרך האגדות והמדרשים. כבוד התורה. כבוד התורה, כבוד האדם, כבוד החיים. וכל התורה כולה. אדם שמכבד את התורה, הוא בא אליה בצמאון, הוא בא אליה צמא, אומר תורה תביא לי, אני מחכה, אתה מתפלל אל השם שהאר עינינו בתורתך, דבק ליבנו, שנזכה להבין ולהשכיל, לשמוע. הוא מכבד, הוא מבין שיש פה דברים גדולים, הוא התפלל אל השם ומתאמץ. הוא לא מתגאה לחשוב, אני כן, אני יודע, מבין מה זה הדברים האלה. לא, כל פסוק בתנ"ך, כל מילה, כל משפט, אז מתגלים לו הסודות. אדם שקורא איזה רמב״ם קשה, איזה תוספות, מתקשה, אומר מה זה, אני לא מבין מה הסברה, אבל הוא מכבד. אם אתה מכבד, אתה תתאמץ. תתאמץ, אתה תתפלל, אתה תרצה מאוד, תגלה את הסוד. ככה זה התורה. ואחר כך תגלה עוד סודות. איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו? הוא לא יודע לנהל את העולם, תראה זה באמת, ככה מנהלים את העולם. אתה לא מכבד את הקדוש ברוך הוא, את המלך. תתייחס ביראת כבוד אל הנהגך השם מנהיג את עולמו. תתאמץ, תעמוד, תתפלל. שיפתחו לך העיניים, פתאום תראה מראות אלוהים. כמו שהנביאים זכו לראות את כבוד השם. בעזרת השם בשבועות בבוקר אנחנו נקבל את התורה בשמחה, באהבה, בהתרוממות רוח, בהתרגשות, נתפלל אל השם שיכונן אותנו, שיאיר את עינינו, שיפקח ליבנו, שנזכה לראות את הכבוד שבתורה, את הסודות שבה, את הסודות שבחיים שלנו, את הסוד של ארץ ישראל, את הסוד של הגאולה, שנכבד הרבה ונלמד את הערך של חיינו, שהחיים שלנו הם מלאים, מלאים משמעות, מלאים ערך, שלא יהיה דבר סתמי בחיים שלנו, שהכל הכל יהיה מלא מלא כוונה, הכל הכל מלא מלא אמת, לא לריק, שלא יהיה רגע של ריק, שהם משתחווים לאבל וריק, אצלנו אין ריק, אין סתם, הכל מלא מלא תוכן. אנחנו נאמר בתפילת ערבית של שבועות, כמו שאנחנו אומרים בכל יום, כי הם חיינו ואורך ימינו, בהם נהגה יומם ולילה. אז מישהו בחור ישיבה בישיבת שדרות, אז הוא אומר את המשפט הזה, חותם עליו בעיניים עצומות, בהם נהגה יומם ולילה. פשוט, כל היום בבית מדרש, גם בלילה בבית מדרש, הכל טוב. מה יעשה מי שלא לומד בישיבת שדרות מהבוקר עד הלילה?
איך הוא אומר את זה בתפילה? מה הוא משקר? הם חיים ואורחם הם לגמרי בלב. זה לא נכון. אני עובד, אני בצבא, אני בסטודנט, אני פה. אנשים עסוקים, עושים הרבה דברים במשך היום. אז מה אומרים? דברים סתם מהפה ולחוץ? צריך להיות ישרים, עומדים לפני השם, צריך להגיד את האמת. אסור להגיד דברים בכאילו. כשעומדים בתפילה, הכל צריך להיות אמיתי. כמו שבסליחות, אדם שקם בשמונה בבוקר, הוא לא יכול להגיד קמתי באשמורת. אין משחקים. צריך להגיד מה צריך להגיד את האמת. אתה בתפילה עכשיו. אז מה זה בא עם נגר יום ולילה? איך אתה אומר את זה? אתה לא בחור ישיבה? בהם נהגה יומם ולילה. בגלל שהתורה נותנת לנו כל כך הרבה כבוד לחיים שלנו, אנחנו לא מפסיקים לשמוע מה התורה אומרת לנו. יומם ולילה. כל מעשה שאנחנו עושים, רגע, אוכלים את זה, זה כשר, זה לא כשר. מה מברכים על זה? ברכה ראשונה, ברכה אחרונה. מותר להגיד את הדבר הזה, זה לשון הרע או לא לשון הרע, זה חילוט, לא חילוט. אנחנו כל הזמן הוגים בתורה, כל הזמן מדברים איתה. על כל מצווה שאנחנו עושים, נמנעים מאיסור, רגע, זה מידה טובה, זה לא מידה טובה, זה מותר. כל הזמן המוח שלנו שואל את התורה שאלות, ועונה תשובות, נהגר מה בלילה. יכול להיות שאתה לא לומד מספר, אבל אתה הוגה בתורה. מה מברכים, מה מתפללים, זה קשר. זה מותר בשבת, זה אסור בשבת. זה גזל, זה לא גזל, זה כל הזמן המוח שלנו עובד. החושים שלנו, העיניים, האוזניים, הכל, הפה, הכל כל הזמן בנהגה, כל הזמן זה מותר, זה אסור, זה כן, זה לא. מה אני מכוון, מה אני רוצה. כל הזמן אנחנו צריכים, מדברים עם התורה, כי היא מלאת את החיים שלנו, הם חיינו ורחמנו. זה נותן לנו כל כך הרבה ערך וכבוד. אנחנו כל היום הוגים בה. כל היום מתקשרים עם התורה. שואלים אותה שאלות, אפילו מבלי משים. כל מצווה שאנחנו מקיימים, וכל פעם שאנחנו נמנעים מאיסור, בעצם חשבנו באותו רגע מה אומרת התורה. גם יהודי שלא לומד תורה כל היום בבית המדרש, כל היום הוגה בתורה. כי הוא שואל את עצמו שאלות ועונה תשובות, שממלאות את חייו כבוד, מתוך הקשר לתורה. וזה אין לאומות העולם. כל הזמן עם ישראל שואל את עצמו שאלות, כל צד ושאל. החיים שלנו מלאים כבוד. המלחמה האחרונה ראינו את החיילים של עם ישראל, איזה צדיקים, איזה קדושה, כמה שאלות בהלכה, כמה שאלות מתוך שדה הקרב, מתוך המלחמה. שאלות בלי סוף, בלכות שבת, בלכות כשרות, בלכות גזל, בלכות תפילה, בלכות ברכות. כמה שאלות. איפה יש דבר כזה בעולם? איפה יש חיילים כאלה בעולם? כמה שאלות בהלכה. גדולי ישראל התחילו לבכות מרוב שאלות ששאלו אותם. בהם נהגה יומם ולילה. הוא באמצע שרת הקרב, אין לו ספר, אבל הוא הוגה בתורה. זה מותר, זה אסור, זה בסדר, זה לא בסדר. כל מה שואלים. ואחר מעשה, בא אליי, היום בבוקר, היינו במילואים, היינו בשבת, עשינו ככה, זה היה בסדר, זה לא בסדר, זה היה קרמלית, זה היה מקום פטור, זה היה... כל הזמן הוגים בתורה, כל הזמן המוח שלהם עובר. היינו צריכים לעשות ככה, צריכים... כל הזמן שואלות. איזה עם. איזה עם מלא כבוד. איזה עם מלא ערך. אין משהו בזוי. אין משהו רקני, הכל מחושב. הכל בדעת. איזה מרחק המבדיל בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין הרשעים הטמאים, לבין איזה עם של צדיקים וקדושים. כמה דעת, כמה חוכמה, כמה שאלות קדושות. באמצע המלחמה שהולכים, מצאנו שק של קמח, מצאנו גם בקבוק שמן זית, ויש לנו גם תימני בפלוגה שיודע מה לעשות עם זה. צריך לעשות הפרשת חלה, צריך לברור את הקמח. איזה צדיקים, איזה צדיקים. מותר לבשל ככה, אסור לבשל. מצאנו סיר, אפשר לבשל איתו מרק, וכמה שאלות בהלכה. כי אנחנו עם מוקרים כבוד. אנחנו לא עושים דברים סתם. אנחנו לא פראים, לא משתוללים. הכל מלא כבוד. זה כן, זה לא, זה מותר, זה צריך, זה כן. כל מרשאלות, זה לשון הרע, זה לא לשון הרע, זה גזר, כמה שאלות של גזר שאלו אותנו.
שאלות של כיבוד הורים. עם השם, עם קדוש, עם מלא כבוד. אנחנו בכל הלב בעיקר רוצים לברך את הישיבה, שתמשיכו לגדול לתפארת, לגדול בתורה, עושים טובים, ולקדש שם שמיים כמו שאתם עושים, גם פה בלימוד תורה וגם במערכות הקרב, בצבא, אתם מקדשים שם שמיים. אנחנו מתפללים אל השם, שיראינו נפלאות, יראינו ישועות, יכה את אויבינו, ישיב בנים לגבולם, ובעזרת השם, שעם ישראל יעלה, יעלה מעלה, עם ישראל חי, יצמח, יפרח, ומתפללים, גלה כבוד מלכותך עלינו, שהקדוש ברוך הוא תבנה ומהרה ותגדל כבודו, גלה כבוד, כמה שיתגלה כבודם של ישראל, מעלתם, ערכם של ישראל בירושלים עיר הקודש, שנזכה לראות אתכם, את כל הישיבה גדלה עוד יותר לתפארת בעזרת השם, את המדרש שלכם יגדל לאלפי רבבה, יהיה פה אלפי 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 תלמידים בכלל, כל האזור, כל העיר שלנו אתכם תהיה גדולה כמו שראוי לכם, עיר ענקית ובית המדרש גדולים, אלפי רבבות של תלמידים פה בישיבה יגדלו לתפארה, לתפארתה של ארצנו, לתפארת עמנו, לתפארת מדינתנו. ברכת שמיים עליכם וחג שמח, בשורות טובות, ישועות ונחמות.